ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקי'ס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים לעוד סרטון נו עם מונגו. בסרטון הזה אני הולך להסביר לכם על פקודת פופולייט. שמענו את הפקודה הזאתי, מי שמגיע מ-SQL זה בעצם פקודה שדי מזכירה את ג'וין. ומי שלא מכיר SQL ורוצה להבין מה זה, אז בגדול בעצם עם פופולייט אני יכול לעשות שאילתה על קולקשן uh, מסוים ובעצם לשלוף איתו מידע שמתקשר לקולקשן אחר. Uh, סתם אתן לכם דוגמה, נניח אנחנו uh, נעשה לרשימת צעצועים uh, בקשת שליפת uh, מידע וברשימת uh, צעצועים הללו לכל uh, פריט יש נניח את ה-user ID של המשתמש שיוסיף אותו ואני רוצה בשליפה ל, לא לקבל רק את ה-ID של אותו יוזר, אלא לקבל את כל המידע לפי אותו ID של היוזר שנמצא בקולקשן של היוזר. עוד רגע, זה קצת יותר ברור, אבל בעצם בשילטה אחת אני יכול להוציא מידע של קולקשן אה, מעבר לקולקשן אחד, של שתיים, ואפילו שלושה, אפילו ארבעה קולקשנים במכה אחת ויותר. עכשיו, כדי שתוכלו להיות איתי חבר'ה, כרגיל תיכנסו ל-monkey.co.il/study, ל-season11, מונגו נוד ותורידו את פופולט 1.zip מי שסיים לראות את האגרגייט ורצה את הקבצים אז נמצא לכם כאן ואני מניח תראו כאן את פופולט 2.zip או 1.final.zip תדעו שזה בעצם הקוד של סוף הסרטון הזה ובואו נתחיל חברה אחרי שהורדתם והתקנתם את מה שיש כאן אז אחרי שפתחתם את הקבצים ועשיתם NPMI והתקנתם Uh, אנחנו נצטרך בעצם לייצר דאטאבייס ולייבא לואו את הקולקשנים, שימו לב, בקבצים שהורדתם יש תיקיית ג'ייסון, uh, זה בעצם כל הקולקשנים, עכשיו uh, איך נעשה את זה, בואו תפתחו את הקומפוס כמו שאנחנו רגילים. בואו uh, נפתח דאטאבייס, אם יש לכם כבר את הטסט 2 אולי מהתרגיל של אגריגייט, אז סבבה, אתם יכולים להישאר איתו. אני כרגע אפתוח אחד חדש, נניח שאין לי, טסט 2, קולקשנים, יוזר 2, אוקיי, לחצתי על הפלוס כאן כמובן. ואני uh, אצור עוד uh, שתי קולקשנים, הקולקשן הראשון שאני רוצה ליצור זה Toys, וקולקשן נוסף שאני רוצה ליצור זה Categories. שימו לב לש, uh, לשמות ולכתיבה, במיוחד לקטגוריס, תעשו קריאה את קולקשן. בואו נתחיל עם הקטגוריס, זה נושא Add Data, Import, Json או CSV, ושימו לב שוב בתקיעת פרויקט שלכם, בתקיעת Json, יש לכם את הדברים, אז אני מתחיל עם Categories, Import, אמור להיות לכם שלושה פריטים. אוקיי, פלסטיק, בילדינג, אלקטרוניק בקטגוריה ID, וזה הנאם שלהם. בטויז, נעשה את דאטה, input json, נעשה את הטויז. עוד שני, אני אסביר לכם גם את הקשרים, את הרלטיביות בין הטבלאות או בין הקולקשנים כאן, אוקיי? Okay. כאן יש לכם uh, 20 פריטים, וביוזרס, uh, נעשה את דאטה, input json, ואני בכוונה רוצה גם שתיאבאו את היוזרס, מהסיבה הפשוטה, שבעצם חלק מהטויז יש להם קשר ליוזרים מסוימים, במיוחד האחרונים, אז ככה תוכלו לראות את זה. ולאחר שעשינו את זה חבר'ה, הדבר הבא שאני רוצה לעשות, זה לראות שבעצם השרת שלכם עובד. אז שימו לב, כרגיל, באב.js אני קורא למוריון קונקט, שמחובר כמובן לדאטאביס של הטסט 2 שפתחנו לפני רגע כרגע. האפ גם קורא לה קונפיג ראוץ, אוקיי, אני רוצה לראות את זה שראיתם את עיתונאי 11, אז אתם מכירים קצת את הקונספט, כל הראוטס הראוצינית, בקונפיג ראוטס אתם יכולים לראות שיש כאן בעצם קשר לכל הראוטים, יוזר, טויז, קטגוריז, ממש לפי הקולקשנים, אני שנייה אחת אראה לכם את הטויז, בטויז בעצם יש לי כאן איזשהו גט רגיל שעושה בקשה ושולף עד 30 פריטים, בכוונה עשיתי את זה פשוט ולא עשיתי כאן לימיט, סקיפ וכולי כדי... שיותר מתמקד בדבר הזה שנקרא פופולייט. כמובן שם גם כאן את המודלים שקשורים לכל אחד ואחד מהם. בואו נראה שנייה אחת שבלוקל שלושת אלפים ואחת, אוקיי, אנחנו עובדים על שלושת אלפים שימו לב, אנחנו מזינים לפה שלושת אלפים בואו נראה שנייה אחת שלוקל שלושת אלפים סלש טויז עובד לנו. ואם נכנסתם ללוקל לא שלושת אלפים סלש טויז וקיבלתם באמת את ה-20 רשומות הללו, זה אומר שגם ה... קולקשן שלכם מחובר והתחברתם כמו שצריך, אם לא שימו לב שנתתם באמת שם לדאטאבייסט טסט 2 ושימו לב שלא טעיתם בשגירת כתיב בשם של הקולקשן, אוקיי? אז זה לגבי זה ואז אם אתם רואים את זה זה מעולה לנו. עכשיו אני כבר אפשט לכם מה אני רוצה לעשות. אה, כמו שאתם רואים בעצם לכל אחד מהפריטים בקולקשן, לכל דוקומנט יש את ה-user ID. עכשיו מה זה ה-user ID הזה? אז אם נלך אל של ה של ה-users, בעצם ה-id הזה אמור לייצג את ה-id של אותו הרשומה של ה-user, אוקיי? ואז לצורך העניין, נגיד הראשון זה המשה אופניק הזה, אז uh, הוא יקבל את ה-id הזה, אם, אם משה אופניק הוסיף אותו. אם לצורך העניין האדמין uh, הוסיף אותו, אז זה יהיה בעצם ה-user-id אצלו בטויז, וכך הלאה. ובעצם אם אנחנו מסתכלים על זה ממש כמו LSQL זה סוג של פורג'ינקי, אוקיי? Okay? בעצם זה באמת גם נקרא ככה גם במונגו קי זר, אוקיי? קי בעצם קולקשן זר וזה העניין. עכשיו אותו דבר של הקטגוריה, או מתי נדבר לקטגוריה, אני אדבר על הקטגוריה, אני בכוונה לא רוצה לבלבל אתכם. אבל מה שאני ארצה עכשיו שיקרה חבר'ה אם אנחנו חוזרים שנייה אחת לתצוגה זה במקום שלכל אה, פריט בטויז הוא יציג את ה-user ID הוא יציג כאן משהו שנקרא נגיד user במקום user ID ויציג אה, את כל הפרטים של אותו משתמש שזה ה-ID שלו, כולל את ה את האימייל, אפילו את הפסמורד שלו, אחר כך גם נבין איך אנחנו מגבילים את זה ועוד. אז איך אנחנו עושים את זה? אז שימו לב, דבר ראשון, אנחנו נצטרך ללכת לטוי אה, מודל ולהגדיר ליוזר ID שהוא בעצם פורג'ינקי עם אה, פקודה שנקראת אה, רף. מלשון רפרנס. איך אני עושה את זה? אני פותח כאן ב-user ID אובייקט, יש כאלה שגם ככה אוהבים לעבוד ככה. אני אומר לו שהטייפ שלו. כרגע אני אכתוב שזה אובייקט ID בכוונה, ואני גם אוסיף חבר'ה, כמו שאמרתי, את הרף, ואני אגיד לו מה השם של הקולקשן שה-user ID הזה הוא בעצם הפורג'ין קי שלו. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, בעצם ה-user ID קשור ל-users, אז אני אכתוב כאן, users, אוקיי, את השם של הקולקשן שהוא בעצם יתקשר אליו. אוקיי, שימו לב, אנחנו בטוי מודל, כן חבר'ה? עכשיו, אחרי אני אחזור לטויז, אני אעשה את זה בכוונה על הפיינד הרגיל, אה, כדי שיהיה לנו אה, קל אה, להבין. עשיתי כאן את הפיינד find limit, 30. ומה שאני מוסיף, חבר'ה, בצורה הכי פשוטה, זאת הפקודה שנקראת פופולייט, שהיא built in בתוך מונגו. אה, אוקיי, וכמובן, אני גם אשים כאן את הסקיפ, סורט וכל הדברים אחרים שאתם מכירים, וגם להוסיף את הפופולייט. ואני כרגע אומר לו את המאפיין, כרגע אני עושה את זה בצורה הכי פרימיטיבית שיש, עוד שאני אראה לכם שאפשר לעשות דברים מעבר. אז כרגע אני כותב פופולט יוזר איי-די, אני עושה שמירה, שימו לב גם ששמרתם את הטוי מודל. ולכן ששמרנו את שתי הקבצים, את הטוי מודל שקשור למודלס ואת הטוי שקשור לראוץ, אני חושב את עוד לפה, אני עושה רפרש, חבר'ה, שימו לב במקום יוזר איי-די ולתת לי רק את האיי-די, שימו לב איזה יופי, הוא נתן לי בעצם את כל המאפיינים עכשיו, משהו שלא טוב לי כאן זה הפסוורד, ובואו נגיד שגם מה שמעניין אותי כאן זה רק הנגיד ה-NM וה-Mail אז איך אני יכול לעשות את זה, ולא, ושלא יביא לי בעצם את כל הפרטים, כי הפסוורד, נגיד מבחינת אבטחה זה לא טוב לי, הזכרתי לכם את זה עוד בעונה 11 אצלי. אז איך אני מביא את ה אימייל ואת האיי-די. אז בתוך הפופולל, במקום לכתוב את היוזר איי-די, את השם ישר של המאפיין, אני עושה את הדבר הבא, אני פותח אובייקט, ואז בתוך הפרופ שנקרא פאף אני כותב את השם של המאפיין שאנחנו רוצים, את ה-User ID. ושימו לב, מי שמכיר את ה-SQL, זה די להזכיר לכם SQL יש לי ממש מאפיין שנקרא Select בתוך האובייקט הזה ואני אומר לו איזה רשומות בעצם אני רוצה. במקרה שאנחנו רוצים את הנאם ואת האימייל, כמו שאמרתי ולכן הוא יביא לנו את הנאם אימייל ותמיד הוא יביא גם את ה-ID ובואו נראה איך זה עובד, חבר'ה ואתם יכולים לראות, אחרי שאני עושה רפרש, שעכשיו הוא מביא לי באמת לכל אחד הקטניהם ואת האימייל. דרך אגב, משהו חשוב, למי שהיוזר איי די לא תואם אה, לאף איי די שנמצא בקולקשן קולקשן של היוזרס, אז הוא בכלל לא מציג אותו, אוקיי? הוא לא נותן לכם ערור, הוא פשוט לא מציג את המאפיין הזה. אבל אם הוא כן קיים, אז הוא מראה לכם את זה, ואת זה יש לנו. שהדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה לגבי הקטגורי שנמצא כאן. אופה. לגבי הקטגורי שנמצא כאן. עכשיו הקטגורי הזה, בדומה ל-user-id, גם כן הוא פורג'ן-קי, אבל של ה-Collection Categories. אבל יש כאן עוד בעיה קטנה. כי בברת מחדל, כאשר אנחנו עושים את הפופולייט, הפופולייט יוצא מקודת הנחה שהפורג'ן-קי שכתוב אה, באותו מאפיין, מתייחס ל-id, אוקיי? למקף תחתון id למאפיין המקף תחתון id באותו קולקשן אה, שממנו לוקח את המידע ואליו הוא קשור. אבל במקרה הזה בעצם הקטגורי אומנם הוא פורג'ן קי של הקטגוריז, אבל הוא לא לפי ה-ID אלא הוא לפי הקטגורי ID, לפי המאפיין קטגורי ID שנמצא בקטגוריז. אז איך אני אומר לו, תקשיב, uh, זה פורג'ן קי אבל המקור uh, שלו זה קטגורי ID, מכאן אתה צריך uh, בעצם להתאים אותו לטויז, וככה להביא את מה שאנחנו רוצים. אז שימו לב איך אני עושה את זה חבר'ה, ודרך אגב על הדרך אתם גם תראו, אם אפשר לעשות גם פה פוליט פעמיים צריך, כמו במקרה הזה. עכשיו לפני שנמשיך ואני אשכח, שימו לב, אנחנו צריכים כמובן ללכת עוד פעם לטוי מודל וכמו שעשינו ל-user ID, type, object ID ו-users בקטגורי אנחנו נצטרך גם כן אה, לפתוח כאן אובייקט, לכתוב לו במקרה הזה דו דווקא הטייפ הוא string שגם נכתוב string רגיל, אני אוהב לעשות את זה פשוט ככה וברף שלו להגיד לו שהוא קשור לקטגוריז, אוקיי? לקולקשן שנקרא קטגוריז ואחרי שעשיתי את זה, עכשיו אני חוזר לטויז שלי, ובפופוליישן, שימו לב, אני כותב את הדבר הבא. אז גם כאן פותח את האובייקט וכותב פאף קטגורי, הכל טוב. בוא נגיד שאני רוצה רק את השם שם, אז אני כותב רק SelectNem, ושוב, אם הייתי רוצה עוד כמה, אני עושה רווח, אבל כרגע ובנוסף, אני רוצה רק את הנאם. ובנוסף, חבר'ה, אני צריך להוסיף את הפורג'ן פילד, שנמצא בקטגורי, כמו שאמרתי, שהוא בעצם קטגורי ID. וכך אני בעצם מגדיר שזה לא ה-ID הרגיל כמו שהוא מצפה לקבל, אלא הקטגורי ID הוא זה שמקשר לקטגורי, מהקולקשן של הקטגורי לטויז. בואו נראה שנייה אחת חבר'ה שזה עובד, נעשה רפרש, ואתם יכולים לראות שזה עובד מצוין. אתם רואים? הוא גם, הוא גם תמיד יוסיף את הקטגורי category ID כי, כדי להציג את המקור, אבל אתם יכולים לראות איך זה עובד, ויש לנו את זה חבר'ה. Uh, וזהו חבר'ה, ככה בעצם פופולייט עובד, אתם uh, יכולים להסתכל על זה כאן, אני גם אפילו אשים את הטוי מודל כאן בצד, ומה שחשוב, לא לשכוח, לשמוע שתי דברים, גם הטוי מודל, להגיד לו את הרפרנס למה הוא קשור, ואחר כך פשוט יכולים לעשות את הפופולייט ולשלוף את מה שאתם צריכים בהתאם. אז עד כאן חבר'ה, ונתראה בסרטונים הבאים של Node.js שנמצאים במאנקיס פרימיום, בעונה 11 ו-11 פלוס.